ראשית, אני מתנצלת על כך שאתם עומדים ואני יושבת, אבל זאת המציאות. אני, הדס קביעלה תמיר, מדליקה על משואה זו לכבוד המאמינים והתכנות של שלום בין ישראלים לפלסטינים החיים אלה לצד אלה. לכבוד ארגוני זכויות האדם המונעים את הפרתן ולכבוד קבוצות ויחידים, ישראלים ופלסטינים, הפועלים לבניית אמון וכבוד הדדי למען קירוב מימוש חלום השלום. ולזכרו של דוקטור רון בונדק, דוגמה ומופת לפעילות להשגת השלום הנוצר. יהי זכרו ברוך. תודה רבה לכם. Thank you.